אז שלום לכולם, ברוכים הבאים לבלוג שוק השקל. הנה אנחנו הולכים לשוק השקל, לא יודע איך להראות לכם, בקיצור אני אראה לכם. הנה אנחנו בשוק השקל, בואו נקנה, קונים שוק השקל בשקל כסף. טוב. אולי נקנה כסף? לא חשוב לא צריך. יש פה כסף, לא אמיתי. מה אני אעשה עם מסרק? אוקיי. שלח. זה סוכריה. זה הסוכריה אהובה עליי. ככה. טוב בזה? סוכריית גיר. יש לי סוכריה בכיס בכלל. יש לי סוכריות בכיס. אז חבר'ה, בואו נחזיק מפתחות שהוא בעצם פנס בננה, קפקף שהוא בעצם מפסיק מפתחות. בואו נשאל אותם על שושו. זה נראה מקום חדש, כי יש פה עדיין... תשאל אותם אם יש סקווישי. שאל אותם שושו. זה מנקים את הכל. אין לי מושג. שאל אותם אם יש סקווישי. רגע. סקווישי. מה זה? לא יודע, תפרגן. לא צריך. עכשיו. לאן אתה הולך? רגע, נבדוק את הגרעינים. תשאל אם יש סקווישי. יש לכם סקווישי? לא. אוקיי. אז בוא נקנה. טוב.